יש לנו את הכבוד לארח היום את פרופסור דינה בן יהודה, מנהלת המערך ההמטולוגי של בתי חולים הדסה בירושלים ויושבת ראש איגוד ההמטולוגים הישראלי. דינה, את יודעת שיש חשש גדול אצל חולים להצטרף לניסויים קליניים ולשמש סוג של שפני ניסיון לרופאים ולחברות התרופות. מה את יכולה להגיד לחולים לגבי החשש הזה? אני חושבת שמחקר קליני משתף שלושה גורמים. יש את החולה, יש את הרופא ויש את חברת התרופות. מעל כל אלה עומדת ועדת אתיקה, גם של המרכז הרפואי שבו הוא נמצא, וגם ועדת אתיקה של משרד הבריאות, כשכל מחקר שמגיע לארץ הוא מחקר שעבר את האישור של משרד הבריאות האמריקאי, ואת האישור של הוועדות שהזכרתי עכשיו. כלומר, לא מדובר פה במשהו שמישהו התחשק לו והוא המציא אותו עכשיו, אלא יש פה למעשה שלושה גורמים ששלושתם אינטרסנטים שזה יצליח. החולה רוצה להבריא. הרופא שמטפל בו רוצה לעזור לחולה שלו. וחברות התרופות רוצות להצליח במה שהם עשו. הרבה כסף הושקע בזה, והאינטרס שלהם זה להצליח. לאיזה חולים את חושבת צריך להציע להצטרף לניסוי קליני? זאת שאלה מורכבת. יש קבוצת חולים שאין לי ספק שהלוואי שאני מתפללת שלכל אחד מהם יהיה לי להציע מחקר קליני משלו. זה החולים שמיצו את קווי הטיפול הקיימים, ועכשיו צריך לבוא אליהם עם משהו חדש, שונה מכל מה שהם קיבלו עד עכשיו. זה מחקר קליני. בקבוצה הזאת אין לי לבטאים. מחקרים קליניים אחרים שקל לי לצרף חולים אליהם, זה מחקרים קליניים שבהם אנחנו כבר מבינים עד הסוף את המנגנון שגורם למחלה, והתרופה תוקפת את אותו עקב אכילס של הגידול. בתרופות כאלה, בעיקר אם כבר יש ניסיון בניסיונות קודמים, במחקרים קליניים קודמים, אין לי בעיה להכניס גם חולים בראשית הדרך. מה צריך חולה ששוקל להצטרף לניסוי קליני לדעת? אני חושבת שמאוד מאוד חשוב שכשהחולה חותם על טופס ההסכמה להצטרפות למחקר, הוא באמת הבין את הכל. הוא הבין במה זה כרוך מבחינה פרקטית לבוא לבית החולים כל כמה זמן, איזה בדיקות הוא יצטרך לעשות, והוא מבין את כל תופעות הלוואי שתוארו לו. יחד עם זה, דווקא בגלל הפיקוח העצום הזה שיש על חברות תרופות, לפעמים כשאני מכינה את טופס ההסכמה, אני שואלת את עצמי למה שמישהו ירצה להצטרף למחקר הזה? צריך לקחת בחשבון שעל חברות התרופות לתאר הכל, כולל משהו שהסבירות שהוא יקרה הוא אפסי. אבל מצד שני אני חושבת שהחולה צריך להיות מודע לזה, והחשוב ביותר זה להיכנס למחקר קליני מתוך מודעות במה זה כרוך. מה היתרונות שיש לחולה שמצטרף לניסוי קליני? אני כל הזמן חוזרת לאותה נקודה שהפיקוח פה הוא עצום. והחולה שמצטרף למחקר קליני, מסתכלים עליו בזכוכית מגדלת, לא רק בארץ. הרבה מאוד מהבדיקות אנחנו שולחים לחו"ל. הרבה מאוד בדיקות שאנחנו לא יודעים אפילו אם הן חשובות או לא היום, אבל אולי נדע בעתיד, החולה הזה יעבור עוד לפני שזה חלק מהרוטינה. ואני חושבת שההשגחה הזאת, על ידי המון המון עיניים, יש בה הרבה יתרון. לסיכום, מה היית אומרת לחולה שבאמת שוקל עכשיו אם להצטרף או לא להצטרף לניסוי קליני? אני לא רואה מצב שבו הצטרפות למחקר קליני לחולה שמודע לאן הוא הולך, יכולה לפגוע בחולה. כשאתה חולה, אתה רוצה לקבל את הכי טוב בשבילך. אתה לא צריך לפעול למען אחרים. אני גם חושבת שהרופא המטפל, האינטרס העיקרי שלו צריך להיות להביא לחולה שלו את התרופה של מחר, ולא לעזור לחולים אחרים. זה לא, כשאני מגייסת חולה למחקר, זה לא מה שאני רואה מול עיניי. אני חושבת שהאינטרס הוא קודם כל, ובראש ובראשונה, החולה.